שלום, כאן רונן מאתר גאדג'טי, והיום אני אדגים לכם במה לוג'יטק התכוונה כשהיא אמרה שהיא בנתה עכבר שקט. יש לי כאן את ה-M330, העכבר השקט של לוג'יטק, ואת ה-MX Master, העכבר אולי המתקדם ביותר של החברה היום. אז בואו ניגש ישר להבדלים המשמעותיים בקולות שמשמיעים העכברים השונים. אז ה-MX Master, בואו נשמע איך נשמעים קולות לחיצה. ועכשיו נעבור ל-M330. זה הכל.